כותב כך, בחלק א', תשובה מ"ו, צמצום. הכובש את רצונו, כלומר המעכב את עצמו ואינו מקבל, אף על פי שמשתוקק מאוד לקבל, נקרא שמצמצם עצמו. שוב, הכובש את רצונו, נקודה. כלומר, המעכב את עצמו ואינו מקבל, אף על פי שמשתוקק מאוד לקבל, נקרא שמצמצם עצמו. בסדר? זאת אומרת, רצון לא נעלם, על זה בכלל לא מדברים. רצון לא מזדחך. הוא נפתח יותר או פחות. כן? אז אם אנחנו יכולים להגביל את השימוש ברצון, לצמצם את הרצון, זה נקרא שאנחנו מתחילים את המדרגה הרוחנית. הכובש את רצונו, המעכב את עצמו, ואינו מקבל, אף על פי שמשתוקק מאוד לקבל. ברור? תשובה מ"ו בחלק א' תעש. לא כל כך אני רואה אם עכשיו כל אחד מאיתנו יקטין את עצמו עד 0, מהאגו שלו עד 0, הוא ירגיש רוחניות. הוא כבר יהיה בעולם הרוחני. בצמצום אני עוד לא מתפלל עבור החברים. אני רק בינתיים מצמצם את עצמי עוד הרבה לפני הצמצום אתה כבר מתפלל עבור החברים. בעצם... אחרת אתה לא תגיע לצמצום. אתם לא מבינים שאין שום מצב ברוחניות, מרחוק לרוחניות, בתחילת הדרך. אם אני לא מסדר את עצמי, אני קבוצה בורא. ולא שאני דרך קבוצה מבקש משהו לעצמי, אלא אני מבקש עבור העשירייה בלבד. כי אני צריך להיות שם סך הכל כנקודה. כנקודה שחורה, נקודה שבלב. עם זה אני צריך להיות בעשירייה. לתמוך בהם בכל מה שהם רוצים. מכל מה שהם. ומעבר לזה גם כן, אבל אני נשאר לעצמי כנקודה. וכל היתר זה כמה שמשפיע להם. אז מה זה כל היתר? זאת הנשמה שלי. זה מה שאני מעביר לאחרים, זה הנשמה שלי. ואתה רק רשימו הזה מהשבירה, שנקרא ניצוץ או נקודה שבלב. אתם צריכים להבין פעם ולתמיד. בלי עשירייה אין תפילה. יותר טוב סתום את הפה ולב ואל תזוז. כי אם אתה פונה לבורא אישית, אתה גורם נזק לעצמך. זהו, על זה אין מה לדבר. אלא רק דרך עשירייה ועבור עשירייה. זה הכל. כל הפניות האחרות זה אגואיסטיות, זה רק עוד מרחיקים אותך מהמטרה. כמה שאלות על הנושא הזה של להגביל את עצמו ולצמצם, זה נראה כאילו זה... אני נותן לכם לפי התוכנית שלי, לפי קצב שאני חושב שחייבים ללכת. אם לא מסוגלים, אז נוריד את הקצב, מה אני יכול לעשות? אבל תדעו שזה מצבים שחייבים אותם לעבור ולא לעבור. זאת אומרת, לרכוש אותם, להישאר בהם ולהוסיף על פניהם. כן. חבר מפורטוגל שואל, מה זה אומר להגביל את עצמי? להגביל את עצמי? כן. הרופא אמר לי שאסור לי לאכול סוכר. אני מאוד אוהב מתוק. לא יודע למה, כל החיים לא אהבתי מתוק. מגיל 50 אולי, אפילו מגיל 60 אולי. כן. התחלתי לאהוב מתוק, כנראה שבגלל הסכרת.
שיש לי שם קצת. מת לי מתוק. אתה מבין? זה... אבל לא לקחת, כן? אבל יש לי כאן סוכריה. לא. אני מגביל את עצמי. מגביל את עצמי. אז זה מובן? זאת אומרת, אף על פי שמאוד רוצה, מה ההגדרה של הצמצום? הכובש את רצונו, אל תכניס לי מילים אחרות, כן? הכובש את רצונו, אף על פי שמשתוקק מאוד למלות אותו. זה נקרא צמצום. הרצון לא נעלם. אני מצמצם את השימוש בו. מה אתה צוחק, ניב? תגיד, מה זה? נו, אני נפגע. נו. לא, זה נשמע מאוד רציני, ואני בודק איפה אני כלפי ההגדרות האלה. אני נותן לכם עכשיו הבחנות לכניסה לרוחניות. זאת כניסה לרוחניות. כן. אז תחליטו, אולי נסגור את העסק. דודי. מה? כמו ניב, ההגדרות האלה מבהילות, הן מדביקות אותך לקיר. כן. אם באמת מתעמקים רגע במה שאתה אומר, ממש. אז אני אומר בשיא הרצינות. כן, נו. שלא לרצות לעצמו כלום? כן. רק לאחרים. רק לקבוצה, רק לעשירייה. רגע, לא דיברנו קודם על זה? תמיד דיברנו על זה, רק על זה. לא עד כדי כך, רבש היה אומר לי. אבל לא עד כדי כך. כן. זה תמיד כך, כאילו. נו. זה ככה, נו. רב, אנחנו לא מסוגלים כלום, באמת? אנחנו... זה רק המאור אמר זה למותם. דרך קבוצה, דרך הבורא, מסוגלים כמוהו. הכל. אני מבין אתכם, אתם מסוגלים. יש אווירה ותמיכה וסביבה והכל, אתם מסוגלים. אין לי לברוח. אני לא מפחד.